ביי. טוב, החלטתי שאני רוצה לשדרג את האריזה של הפרינגלס, בא לי כזה לצפות אותה במלא מלא מלא אוכמניות מחמר, יש עכשיו טרנד כזה לעשות אגרטלים עם פירות יער או לימונים או תותים כאלה, זה מאוד מאוד פינטרסטי עכשיו, וואלה בא לי ללכת על זה. אוקיי, אז מה שאני צריכה לעשות זה להכין הרבה אוכמניות קטנות מחמר, ואז אני אצבע את הקופסה, אדביק עליה מלא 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 אוכמניות, ואז יהיה כזה וזה יפה כזאת. קיצור, זרמו איתי, trust the process. טוב, אז אנחנו צריכות חמר. יופי, חמר, יש לנו. עכשיו אני אלמד אתכם טריק, לעשות את הצורה של האוכמניה, את הצ'ופצ'יק הזה שלה, את הסוג של כתר הזה, בעזרת מברג. עכשיו, אפשר להשתמש במברג רגיל, עדיף אפילו, אני מצאתי פה חלק של משחק של הילד שלי, שהוא כאילו מתוך, זה בעצם מברג, אוקיי? אז בואו נזרום. אנחנו ניקח חתיכת חמר קטנה, כמובן עושה עיגול, שימו לב, אני פשוט עושה כזה דבר. עכשיו יראה לכם בדיוק איך לעשות את זה. ויש לנו אוכמניה, ועושה כזה דבר באמצע. אם בא לכם מראה קצת יותר ריאליסטי, אז אפשר קצת כזה לפתוח, כמו שיש באמת באוכמניות, שהן כאלה קצת פתוחות. והנה יש פה כאלה שאפילו עשיתי כבר עוד ככה, יותר פתחתי אותן. אז יאללה, בואו נרוץ על זה. אוקיי, יש לנו את זה. יש לנו פה מלא אוכמניות קטנות. עכשיו הן צריכות להתייבש 24 שעות, ואז אנחנו מגיעות לחלק הכיפי, שזה בעצם לצבוע אותן. ואז אנחנו נטפל בזה גם ונדביק אותן. יהיה כיף. בקיצור, תמשיכו לעקוב לחלק 2, וכל שאלה מוזמנות לכתוב לי כאן.